לזכות תמיד כל דבר, לך לבורא עולם, דבר איתו, תספר לו, תתייעץ איתו, תתהנה לפניו, תשתף אותו בצער שלך. בורא עולם, יש לי כזה וכזה צער, תרחם עליי. תשתף אותו בצער שלך, תשתף אותו, תחזור אליו. אין לך, אתה יהודי. כל מה שאדם קשה לו בניסיון והוא צריך להתפלל, לבקש, הכל לטובה. ידי הבקשה והחיפוש בונה כליל שלם, הכל לטובה.